ועוד סרטון בערוץ שלי, אבל נוי מקובסטנו, בואו נתחיל. אנחנו בערוץ שלי, ועלנוי. כן. ואני ממליצה לכם על הערוץ ניקול. קוראים לערוץ הזה החיים של ניקול. ערוץ מושלם. טוב, היא שינתה את השם. פעם היה קוראים לו לייק 2, או נראה לי החיים של שירה, אבל קוראים לו עכשיו ניקול. כן, היא שינתה וזה שם פי אלף יותר. טוב, והיא גם אחותי, יש לי עוד 2 חיות. טוב, לאחת קוראים לינוי, ולאחת קוראים ניקול. טוב, אני אומרת את זה באמת קוראים ניקול. וואו, זה מושלם! דם, פשוט דם. אוללה, בם, אוללה. סליחה, נתקע לי כוס בגרון. אל תחשבו שבאמת נתקע לי, זה סתם ביטוי. כן, סתם ביטוי, כן. זה באמת סתם ביטוי, ואני אומרת את זה באמת, כי זה באמת סתם ביטוי. תכתבו לי בתגובות אם אהבתם את הדמויות שלי, איך שבניתי אותם. אני חושבת שהן יפות, אבל לדעתכם אני לא יודעת. פשוט תכתבו לי בתגובות אם אהבתם. טוב, כבר פתחתי את הפרי גיפט, וזה לא ממש בסדר. אז בקיצור, זו הפעם השנייה בערך שאני מתקינה טוקבוקה. אוקיי. וואו, היא דם פשוט בם, אוללה. אוקיי. הוא גם זה יפה, אבל זה פי אלף יותר. וזה תראו איך זה יושב באוויר. טוב, אני לחשתי. מה אתם רואים? זה מטעם. זה, רגע, ותראו מה עוד גם אני עושה. זה תכלולים, שבטים. זה פשוט דם אינסופית. שאני לא אקח את היופי הזה. וגם יש פה את הדם שיושב על ראש ככה. ויש פה את התות הזה, ואת הקרפדה הזאת, ואת זה, ואת זה. אני עושה את זה, או את זה. כשרציתי תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שזה יהיה על הראש. ואני חושבת שהכי מתאים, טופים, זה. הסגנון שלי זה יותר לילתי. סתם. הסגנון שלי זה סגנון יותר מדי של איפור, של יופי. אני קולטת באיפור ובסגנונות שיער. אני חייבת. טוב, אני חייבת את זה. זה מושלם. כן, זה באמת מושלם. טוב, אז איפה הייתי כאן? הייתי בזה שכאילו. טוב, לינוי אמרה לי לא לדבר. אני חייבת לא לדבר. אוקיי, אבל אני כן אדבר. יש קצת דמויות. טוב, אני עכשיו אבנה אותו. אני שואלת שאנחנו באותו חדר. טוב, אז אני אדבר בשקט. לינוי כועסת ממש. כל כך כועסת. היא
כל כך. טוב, אז נהיה בשקט חברים. טוב, שבבה ניקח את זה ונשים את זה וניקח את זה, ניקח את זה. אני מתה על זה טוב. אני יכולה לעשות את זה הכי שקט שיש. טוב, אז תתגברו לשקט. כן, כי בסרטונים אני אולי אדבר טיפה יותר מדי שקט. כי יכול להיות לינוי תרצה לבוא לחדר. אז אני לא יודעת. וואו, מושלמת. אוקיי, בוא ניקח את... יפה ממש. טוב, אם אתם זוכרים את התמונה לארוס שלי הראשונה, אז הם היו שם בתור התמונה. מושלם. טוב, ניקח את האחות שהיא בינונית. טוב, אז מספיק דיברתי יותר מדי בשקט. נכון? זה זמן להיות די חזקים. זה זמן להשיג סרטונים. אוקיי, אחותי די כועסת. אוקיי, אני אדבר בשקט. אמשיך לדבר. למה? מה אני חייבת? אוקיי, ניקח את זה. תכתבו לי בתגובות אם יש לי טעם יפה. טוב, ניקח את הפה הזה, ניקח את הסומק האהוב עליי. טוש. I'm going to Tonico, Timo, Tapi. Oops, okay. אוקיי. כמובן. בגד. אוקיי. הבגד האהוב עליי, רציתי להגיד לכם שזה זה. וגם זה וזה הבגדים האהובים עליי. פה אני אסמן את זה בסבל יותר חזק. אלה הבגדים האהובים עליי. זה אהוב עליי לבן, למרות שאני לא משתמשת, וזה אהוב עליי לבן גם. ורגע, אני אשתך עליי. אוקיי, אני אשדר. טוב. טוב, אז הייתי פה. זה שהיינו. אוקיי, מספיק. טוב, אז לא ממש היית פה בזה. אוקיי, סימנתי מספיק. אוקיי, הדמויות יפות, תכתבו לי בתגובות. טוב. חיפה, תכתבו בתגובות. רגע, הבעל לא היה נראה ככה. היה אח קטן בן, נראה לי. טוב, לבעל היה משקפיים, אבל בסדר.
אוקיי, הנה אתם. וואו. אז המתנות האלה, כן, זה מתנות שאספתי בפרי גיפט. נו, אז למה הם במתנה הזאת ולא במתנה אחרת? לא יודעת, פשוט. לא, אני ממש סתפתי אותם, אז מי? ריטה. ריטה? טוב. נפתח את זה. אני רוצה לפתח אני את הכתומה. נשף! אומייגש! כתוב ריטה, נשנה את זה למשפחה רגילה. לא שם משפחה שלנו ואבי. לא משנה. בואי. אחלי זרק את זה. אוקיי, היה פה די בלגן. הנה זה חזר. יש לך מזל. מה? לא התכוונתי לשים את זה. התכוונתי לשים את זה. אוקיי, המתנה הזאת. חלמתי על הכלב החמוד הזה. עכבר. רציני. אני לא עטפתי את זה. ריטה עטפה, לא אני. אנחנו לא עושים את הבגדים האלה. פשוט נסתלק מפה. לא. אנחנו עושים רק בגד אחד. בגד הזה הוא מה זה יפה. זה הבגד לנשף. שאמרו שצריכים לקחת. אתה לוקח כל מיני בגדים. אני לא יודע למה. כי הם פשוט מושלמים. פשוט תהיה בשקט. ותן לי לשדר את הבלגן שעשית בתיק. טוב, פשוט בואי. אוקיי. למה כאילו... אוקיי. למה את שואלת? למה? טוב, פשוט בואי נשב.